ראש ממשלה בנימין נתניהו, מה הם עושים עכשיו? שופכים את הדם שלו, על מי ועל מה? למה? למה דווקא עכשיו? אני מתערב אתכם שבזה השמאלנים בחיים לפני הבחירות לא עושים לו את זה. אבל לא משנה. הערב דיברתי עם אחי, עם הרב דניאל, שמו סיפור שהוא סיפר לי, הזדעזעתי. הבן שלי, הרב של רבי שמואל, אמר לי שהוא שמע את זה, שהוא ראה את זה. אמר לי, ראית את הסרטון? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, יש סרטון של הרבי מלובביץ' לפני שנים, הרבה שנים. רואים את הרבי מלובביץ' עדיין עם זקן שחור, צעיר. נתניהו עוד לא היה ראש ממשלה, תשמעו מה הוא אמר לו. אתה תהיה ראש ממשלה בזמן האחרון לפני המשיח. תקשיבו טוב. אתה תהיה ראש ממשלה שנים, שנים, שנים. לקראת הסוף של הקדנציות שלך, יעלו לך הרבה עלילות. 119 חברי כנסת יהיו נגדך. יעשו לך בלגן, אבל אל תפחד, גם אז אתה תעלה ותהיה ראש ממשלה. שמעתם, הוא הבטיח לו שגם עכשיו יהיה ראש ממשלה. אמר לו, אתה תהיה ראש ממשלה האחרון. מי שיגיש למשיח את השרביט של המדינה זה אתה. מילים של הרבי מלובביץ'. אמר לו, אני מבטיח לך שכך יהיה. שמעתם? אז קודם כל אל תפחדו, נתניהו, אני אומר לכם מעכשיו, ממשיך. זה המילים של הרבי מלובביץ', אתם יכולים להיות סגורים על זה שהוא ממשיך. אז קודם כל, כל אחד צריך לדעת. ראייה של חכמי ישראל, חמתי זה ראייה של חכמי ישראל, זה לא איזה כתבת, אושרת קוטלר. לא, לא, זה לא, לא, זה לא אושרת קוטלר, זה הרבי מלובביץ', כן. זה אדם גאון בתורה, גאון בתורה ברמות שאין דברים כאלה. מי שלא יודע, הרבי מלובביץ' היה בכלל גאון בכל ענייני העולם הזה. הוא היה מתמטיקאי ברמות על. אתם יודעים שאת כל הגשר שם הגדול, זה הנדסה שלו. הוא הנדס את כל הגשר הגדול שמקרים ארצות הברית, העלה כזה, זה שלו, כן. אז הרב מלובביץ' היה גאון גדול גם בענייני העולם הזה, כמו כל חכמי ישראל שכולם היו גאונים בכלל, בכל מכמני התורה, אז הם יודעים כל דבר. אז אנחנו לא נבנים מאף אחד. אנחנו צריכים רק לדעת דבר אחד, אחים יקרים. אני אומר דבר אחד. עכשיו זה הזמן של הבירור האחרון. מי שחכם, מי חכם ויבן זאת. מי שחכם, רבותיי, יעלה על העגלה עכשיו. אחים יקרים, תעלה על העגלה של שבת. שמע לי, תעלה על העגלה של שבת. תעלה על העגלה של תפילין, גברת, תעלי על העגלה של צניעות, תאמיני לי, כדאי לך. לא לחכות לצרות, לבעיות שאחר כך, פתאום חס ושלום, לא צריך להתעורר מזה, עכשיו עם שכל, עם הבנה, שכל טוב לכל עושה, יאללה, עכשיו, עכשיו עולים על העגלה. לא ביום אחד, יהיה לך קשה בהתחלה, לאט לאט גברת, לאט לאט. אני רוצה לגלות לך סוד, זה הכל לא... מה אני, היא מתפחת? אני הולכת עם שערות, עושה בו עגלה, עושה פרמננט בשערות. עושים לי גוונים, עושים לי צבעים. מה הפורים, תגידי לי, מה את עושה? תעזבי, שמי לי. שימי את פחד, תתחילי עם שבת. לאט לאט תגלשי לי ימי חול. תעמדי לי, אני מבטיח לך, לא רק שתהיה מסוגלת, אם בטעות אחרי זה ייפול לך המטפחת, את תהיה אדומה כמו... אני אומר לכם, את תהיה אדומה כמו עגבניה. את לא תהיה... אמא לה, המטפחת נפלה לי. ראותה, אישה שיורד לה המטפחת, הלכה ברחוב, פתאום נתפס לה מטפחת באיזה עץ, המשיכה ללדת ונשארה בלי מטפחת. אני מה קורה לה? היא יכולה להתעלף במקום. היא ישר מסתכלת מישהו ראה אותה. אם מישהו ראה אותה, היא שבועיים צריכה אשפוז, לרגע קרה, קח לרגע. מה קרה? כולה מטפחת, ראו את השערות שלך, בואי, לפני שבועיים רק התחתן, מה קרה? לא מסוגלת. כל עניין של הרגל. אמינו לי, אחים יקרים, כל עניין של הרגל. מי שיתרגל, אח שלי, מי שאתה רואה פה עכשיו הולך עם קעקועים. ועם עגילים, וקוקו, ומכנסיים קרועות, והנעליים קרועות, והכל קרוע, והשכל גם קרוע, הכל קרוע שלי. אני מתערב איתך שאם הוא מתרגל, עכשיו הולכת בשבתות עם שטריימל, חודשיים, שלוש, ארבע, אם אף לא השטריימל הוא מתאבן. אתם יודעים מה זה שטריימל? זה הגולים האלה, שפרווה של השואל, אתם יודע, הגלגלים האלה של הווספה הגדולים. אח שלי, אם אתה שם כזה דבר על הראש שלך, אתה ישר עולה למאדים. אתה יודע איזה חום בפנים? בקיץ זה מתעדל לך המוח. ואתה לא יכול בלי זה, הבנת? אתה לא יכול בלי זה. עם החלוק הלבן, גרביים לבנות, עד פה שני... פינגווין, דאורייתא! תתרגל, גם את זה אתה יכול לעשות. הכל עניין של הרגל. הכל עניין של הרגל, אל תבלבלו את המוח לעצמכם. הכל. כשמתרגלים, רבותיי, הכל נהיה פשוט. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. שאנחנו נתחבר לתורה ולקדוש ברוך הוא. הנשים במקומן, והגברים במקומן. אם זה תפילין, אם זה שבת, אם זה טהרת משפחה, לאט לאט רבותיי, אבל בטוח, להתחבר לקדוש ברוך הוא, לא לוותר. לא לוותר, אני מסוגל, אני יכול. נועם השם אלוקנו, עלינו, הכל מצליח. יהיה לך ברכה בידיים, יהיה לך ברכה בעשייה. אתה מרגיש קרבת השם, יש לך מי לפנות, יש לך אבא קרוב, הוא תמיד זמין, דבר איתו.